שלכם, הגענו למלון קייסי בצ'אוונג. אני אראה לכם את החדר שלנו. קיבלנו חדר ממש מפנק, שזה בעצם החדר עם הבריכה הצמודה. ככה נראה הסלון. פה זה המיני בר, הארון, החלוק, הכספת. פה למטה זה הבריכה. נמשיך לחדר החצה. שירותים, המקלחת. כאן זה בקיור אחד, קיור שני, כדי שלא תעירו בבוקר. אני הראשון לצחצח שיניים. זה הג'קוזי עם הנוף לים ולבריכה. זה התיק שתוכלו לקחת אתכם לחוף הים. עכשיו נמשיך הלאה. נצא החוצה, פה יש לכם מיטות שיזוף. הבריכה הפרטית. והנוף, כמו שאמרתי, לחוף צ'אוונג בקוסמוי. שתהיה לכם אחלה שירות ותהנו בקוסמוי ובקייסי.